ולקח בהתחלה את השלבים הראשונים, ויש כמובן דברים שאני לא אפרט, אני רק אומר דברים שאפשר לספר, אגב דומני שזו פעם ראשונה שאני מספר את זה. וכשאתה מקלף, מקלף, אני הייתי תחת הרושם ששני הצדדים רוצים הפסקת אש, מאוד. ובעצם, כמו שאמרתי, באותו אירוע, שם, בשולחן הזה, פוטין נותן שני ויתורים גדולים מאוד ביחס לדרישות המקוריות, הוא יורד מדיסארמנט, מפירוז, והוא יורד מדנציפיקציה, קרי שאלה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, וואו, יש פה תזוזה אדירה, ש... ואחר כך... זאת אומרת, הוא לא להוט להילחם בכל מחיר. לא, הוא באמת לא. יש לו מטרות להשיג. אני אומר מה ההתרשמות שלי, כן? כן? אני צריך להיזהר, תמיד יש יכולות להיות הצגות וכאלה, אבל אני מתאר איך אני ראיתי את זה, ויצאתי מאוד אופטימי, כי האום מוותר על ההצטרפות לנאטו, כן. שזאת סיבת הפלישה. פוטין אמר, רק תגידו שאתם לא מצטרפים לנאטו, ואני לא אפלוש. והוא מוותר על, על שני הדברים, ואז באמת מתחיל המס, אז אני מעדכן את כולם, אחד אחרי השני. אתה נוסע לגרמניה, נכון? משם אני נוסע לגרמניה. משם אני חושב שביחד אפילו, אבל אני לא בטוח, עדכנו את האמריקאים ואת מקרון. מה זה אמריקאים? ביידן עצמו או ש... לא, הפעם, זה היה בדרך כלל מול היועץ לביטחון לאומי ג'ייק סליבן, לפעמים מול ביידן, לפעמים מול בלינקן. הם מאוד הדוקים שם. כן. ובוריס ג'ונסון. עכשיו, אתה יודע, היו כל מנהיג והדרך שלו, בוריס היה, בוא נגיד, אפשר לחלק ספקטרום של מנהיגים, מי יותר נוטה לקו של עכשיו צריך להילחם בפוטין. כי הוא הרע ואסור לתגמל את הרעים. נכון. ומי אומר, אבל עזוב יש המלחמה, אבל מלחמה כולם מפסידים. נכון. ובוא נגיד, בוריס ג'ונסון היה מאוד בקו התקיף. הייתי אומר שמקרון ושולץ היו בקו היותר פרגמטי, נקרא לזה. וביידן גם וגם. וזהו, ואז אני חוזר לארץ ומתחיל מרתון מסע ומתן של טיוטות. הלך הלוך חזור והכל, ואז נגיד את זה בצורה רחבה, אני חושב שהייתה החלטה של המערב לגיטימית, שכרגע צריך... להמשיך להקות בפוטין ולא לא לא להגיע. אבל מה זה להקות בפוטין? פוטין ניקה באוקראינה, לא? שנייה, לא, בסדר, אבל שאל מול, זאת אומרת, הגישה היותר תקיפה, כן. אני אגיד לך משהו, אני לא יודע להגיד שהם שגו. כי אתה אומר, אולי, בריונים אחרים בעולם היו רואים... העמדה שלי באותו הזמן, אני, בעניין הזה זה לא אינטרס לאומי ישראלי. כן. בשונה מקונסוליה או איראן, שאני דואג לישראל, עומד חזק פה, כן. אין לי סי, אני בסך הכל מוציא לפועל ומתווך, אבל אני, הכתובת שלי זה אמריקה בעניין הזה, ואני לא פועל על דעת עצמי. כל פעולה שעשיתי הייתה מתואמת לפרטי פרטים, גם עם ארצות הברית, גם עם גרמניה, גם עם צרפת. אז הם בעצם חדלו את זה? בגדול, כן, בגדול הם חדלו את זה, ובאותו זמן חשבתי שהם שוגים. בדיעבד, מוקדם לדעת.